שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אנחנו בתוכנית האימות שוב בגן הפעמון בירושלים בירת ישראל, והולך להיות לנו כמו תמיד מאוד מעניין. היום אנחנו הולכים לדבר על הזכות להפגין מול הפגיעה בזכויות התושבים באזור. אנחנו הולכים לדבר גם על ממשלת החלומות, ואנחנו נביא לשם כך את יושבת ראש נוער הליכוד מול יושב ראש נוער העבודה. ולסיום הולך להיות לנו ממשלת בגץ או ממשלת העם, מי פה הריבון. בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. נתחיל איתך טל, מה שלומך? שלום, ברוך השם. בואו ספר לנו מעט על עצמך. שמי טל, אני איש חינוך, אני תושב השכונה מזה כשש וחצי שנים. איזו שכונה לצופים שלנו, רק תגיד? חשוב להגיד, שכונת רחביה, השכונה שבה בעצם מתקיימות ההפגנות מול מעון ראש הממשלה בבלפור. ואתה, סיפור קטנה לחשה לי באוזן, שאתה מייסד החולצות הלבנות, נכון? בהחלט, אל תיתן לחולצה להטעות אותך. נכון. אני ייסדתי איזושהי קבוצה קטנה, זה אפילו לא ארגון, אבל זה קבוצה של תושבים שרואים את הסבל סביבם, של אנשים ש... לא כל כך שמים את הפנים שלהם בפרונט, ואמרנו שאנחנו ניקח על עצמנו את האחריות. כלומר, בלי שום נגיעה פוליטית, פשוט לשמור על הזכויות של התושבים באזור, אתה אומר? בהחלט, וגם ביקורת יש לנו לשני הצדדים. איך אתם פועלים, אם אפשר לשאול ככה, ממש בקצרה? קודם כל, אנחנו מחתימים אנשים, בין אם זה על הצטרפות, היה בגץ שהגישה קבוצת תושבים, או בין אם זה פשוט יצירת קבוצה של תמיכה, כי אנשים מרגישים מאוד לבד, מאוד מבודדים, ממש כאטומים בודדים. ואנחנו מחברים אותם לאיזושהי תרכובת שמסוגלת לעשות פעילויות. להשפיע בעצם. ממש כך. אוקיי, אז אני רוצה להודות לך, אנחנו נעבור למתמודד השני שלנו. תודה. דני, מה שלומך? מצוין, שלום לך. בוא, ספר לנו מעט על עצמך. שמי דני דניאלי, אני אב לשלושה וסב לחמישה. שיהיו בריאים. גר בירושלים, אבל לא ירושלמי, כי לא נולדתי כאן. איפה, איכן נולדת? בנתניה. אבל השמטתי את זה מהאוטוביוגרפיה שלי. כן, תמשיך. עכשיו, אני, בהקשר שאנחנו מדברים בו, אני פעיל מחאה ותיק כבר יותר משלוש שנים. יותר משלוש שנים כל מוצאי שבת בכיכר פריז בירושלים, וכמובן שותף גם למחאה בבלפור. צריך לציין את הקשר המיוחד שלי לשכונת רחביה. אני המנהל המייסד של בית אביחי, מרכז תרבות יהודי ישראלי, ששדרג מאוד את שכונת רחביה, ואני אוהב את השכונה הזו מאוד. אז אני מניח שעל זה טל קופל ממש יברך. אני רוצה לשאול אותך אם מבחינת הנושא שלנו, אתה מגובש בדעתך? כמובן שכן. אוקיי, אז אני רוצה לפי חוקי הפורמט, אני מזכיר לכם קודם כל לצופים בבית, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו, ובסופו של דבר אתם היחידים שקובעים כאן. אז על פי חוקי הפורמט, בהתחלה יש 90 שניות להציג את העמדה לכל אחד מן הצדדים. אני רוצה להתחיל איתך דני, זו המצלמה שלך, בבקשה. אוקיי, אנחנו מדברים כאן על נושא מאוד מורכב. אני רוצה דווקא להתחיל מהתושבים. אני מצטער מאוד על סבל שנגרם לחלק גדול מהתושבים, וכנראה גם טל ביניהם, בגין המחאה. אני לא אדיש לזה, ליבי לא אטום בשום פנים ואופן לעניין הזה. אני ער לזה לחלוטין. אני מצטער, אבל לא מתנצל. משום שאני חלק מהמחאה שמתקיימת כרגע בבלפור. צריך להדגיש שבית ראש הממשלה זה לא ביתו של בנימין נתניהו, זה סמל שלטון. אנחנו מתחברים לחלוטין או מדברים לחלוטין עם האיש הזה שנמצא שם, ואנחנו חושבים שצריך לעזוב באופן כזה או אחר את אגאי המדינה, ולכן המחאה הזו, דרך אגב, מחאות ממושכות היו תמיד ליד בית ראש הממשלה. אוקיי? עכשיו, צריך לומר כמה דברים. א', אנחנו עושים מאמץ גדול מאוד להימנע כמה שאפשר מאי נעימויות לתושבים. טל אולי לא יזכיר את זה, אבל בלילות בין 10 בערב ל-7 בבוקר, למעט מוצאי שבת, אנחנו שקטים לחלוטין. שקט מוחלט. המתחם כמובן נקי. אתם זוכרים שראש הממשלה דיבר על מפיצי מחלות וכולי. אין מתחם מתוחזק ונקי יותר. כשאנחנו מדברים על שבתות, מכניסת השבת ועד צאת השבת, כמעט תמיד. תודה רבה לך דני, הדברים מאוד ברורים. אנחנו כמובן בזמן קצוב, הצופים בבית רואים את הבאזר, שלכל אחד יש בהתחלה 90 שניות להגיד את עמדתו. אני ראיתי את טל תוך כדי ככה מעט מחייך, ואני מאמין שהוא מאוד רוצה להגיב, אז זכות הדיבור עוברת אליך. טל קופל, 90 שניות, מה דעתך? בבקשה. אוקיי, אני רוצה לפתוח קודם כל בהסכמה. אני חושב שזה מבורך שאנשים באים לירושלים להילחם על הצדק ולהילחם על המוסר. אני חושב שזה תפקידה של העיר, ואני גאה שזה אפילו בשכונה שאני גר בה כמה וכמה שנים, שזה מתרחש בה.
אבל הנקודה המרכזית שחסרה בכל הדיון הזה היא לדעתי נקודה של איזון. והאיזון מופר. מה זה אומר האיזון מופר? כתושבי השכונה אין לנו שום אמירה פוליטית כלפי ראש הממשלה, נגדו או בעדו, אבל האמירה המרכזית שלנו היא שא', תשתיות השכונה לא מסוגלות לעמוד בתופעה הזאת שחוזרת על עצמה לפעמים 3-4 פעמים בשבוע, מזה 8 שבועות ברצף ויותר אפילו בחלק מהמקרים כמו שאתה העדת. 2, אני אישית עושה טיולים עם הילד הקטן שלי ואני רואה, עם כל הכבוד, המעלים עצמם הם לא כל כך נקיים. יש פה בעלי עסקים שמתלוננים שעושים צרכים מחוץ לעסקים שלהם. רק היום בפינוי מעל העצמאות שהעירייה סוף סוף לקחה, בגן העצמאות, לקחה על עצמה לעשות, נתפס בן אדם עם החזקת סכין. אלו לא דברים שמאפיינים, סליחה שאני אומר, מחאה נקייה וברורה. ושיהיה חשוב, אני מתנצל, אני מבקש בלי בריונות. אני דיברתי, נתתי לך, מבקש את מקומי. עכשיו, אני חושב שההפגנה שלכם מקסימה וראויה וטובה. אבל אני דורש איזון עם הסבל של התושבים, ויש תושבים שהחיים שלהם הפכו לא פחות ולא יותר לסבל, ואין איזון, ועם כל הכבוד, הטענה שבין 10-7 יש שקט היא טענה, זה חוכה והתלולה, זה בדיחה. יש רעש שממשיך, אני אישית יכול להראות לך צילומים של רעש שממשיך עד 1-2 בלילה. אוקיי, אז הדברים גם כאן ברורים מאוד. אני מזכיר כאן לצופים, אתם עדיין יכולים להצביע, להשפיע, אנחנו רק בתחילת התוכנית, באייטם הראשון. בואו נתחיל עם השאלות, טל. אתה אומר מחאה ראויה, אבל יש גבול כלשהו. איך אתה, בתור תושב השכונה, חש ביום-יום שהגבול הזה נחצה? זה בא לידי ביטוי בכמה וכמה דרכים. שוב אני אומר, אני מברך את המחאה, ואני חושב שהיא אקט דמוקרטי מופתי. ולא משנה לאיזה צד פוליטי, זאת אומרת... חס וחלילה. הזכות למחות. גם כמו שיש לנו ביקורת כלפי מפגיני קריים מיניסטר ועד מצב, יש לנו ביקורת כלפי מפגיני הליכוד שעושים רעש עם מערכות הגברה. זה וזה, אין איפה ואיפה, שניהם מפרים לתושבי השכונה. הבעיות שאנחנו רואים הם בראש ובראשונה. בהפגנות הגדולות יש הפרה מוחלטת של השקט בשעות שהן לא מותרות לפי חוק. יש חסימה של צירים וחסימה של חניות בגלל כמות אדירה של רכבים שהשכונה לא נועדה להכיל. ועל כל זה כמובן נוסיף שיש המון אנשים מבוגרים בשכונה. רחבה זה שכונה שיש בה הרבה מבוגרים. שאני באופן אישי יכול להראות סרטונים, אני דיברתי עם אנשים הללו. הם מפחדים לרדת לרחוב כי יש רעש, ואני לא חושב שיש אלימות, אבל זה מפחיד אותם. הם רוצים להגיע לספסל שהם יושבים ומדברים וחיים בו 20 שנים. ואף על פי כן, הם לא יכולים כי הוא הפך להיות מחאה. וכאשר אתה אומר בעצם אין איפה ואיפה, אנחנו פונים גם לחבר'ה מהליכוד, שאם הם בהגברה, אתה רואה שיש היענות שונה מבין שתי הקבוצות, מבין המפגינים בבלפור שקוראים להם, שמעתי לא מזמן, מחנה רק לא ביבי. אתה חושב שביניהם לבין מפגיני הליכוד יש הבדל בהיענות שאתם בעצם פונים אליהם? בקשב של ה... יש הבדל חלקי כי יש פחות מפגיני ליכוד, אז השיח הוא קצת יותר אישי, אבל... בכל היקר לי, העובדה שהשכונה שלנו הפכה לשדה קרב, לשדה המערכה הפוליטי הגדול של התקופה הזאת, מוציאה רעש משמאל ורעש מימין ורעש מרק ביבי ומרעש מרק לא ביבי, והרעש הזה הוא בלתי נסבל, הוא מחרב חיים של נשים, קשישות בנות 93, כמו בלה שאני ראיינתי, הוא פוגע בילד שלי שמתעורר בלילה, כיסוסים עולים ברחובות בעזה בשעה 2, קשה לחיות ככה, אנחנו לא מבקשים להפסיק את המחאה. אתה אומר, אין איזון, שום בעיה איזון, שיפגינו, איזון. רק שישמרו על החוק אחת, ועל ההגבלות. אחת, רובי, איזון, איזון, זה מה שאנחנו מבקשים, שיהיה איזון אמיתי, לא למראית עין, לא עציצים, לא להגיד אנחנו מנסים. אני רוצה איזון אמיתי, שתהיה הגבלה ותהיה אכיפה. של איזון, איזון אני רוצה בדיוק. להעביר את השאלה אליך. בבקשה. אומר כאן חברנו, אין לי שום בעיה באמת עם ההפגנה. הפגנות יכולות להיות מבורכות, יש זכות למחות במדינה דמוקרטית, אבל יש גבול כלשהו שבא, שנחצה כשאנחנו התושבים, האזרחים של אותן שכונות, סובלים סבל יומיומי. מה אתה חושב על זה? אני מעריך מאוד את מה שטל אמר כאן. זה גם לא מובן מאליו, וברור לי שזה בא ממקום אמיתי. אבל אני צריך להדגיש כאן שכאשר הוגש הבגץ בטענה שמה שקורה הוא בלתי נסבל, 350 תושבים מהשכונה התייצבו נגד הבגץ הזה ותמכו במחאה. אני צריך להדגיש שמדובר גם באנשים שממש גרים מול המתחם של המחאה. עכשיו, יש מקום שאני בתור אומניסט, ואני רואה את עצמי כאומניסט, אין לי מה לומר לטל. אני יכול רק לומר לו, אני באמת מצטער, אנחנו הפסקנו עם המגפונים לחלוטין בשעות אחר הצהריים, ומי שמפעיל את ההגברה המטורפת זה דווקא המתחם של חברנו תומכי נתניהו, ויש הנחיה ברורה
לעשות, להיות בשקט מוחלט בשעות, בשעות הלילה. אם יש עוד רעיונות, תאמין לי שאמיר אסקל, שאני גאה להיות לצדו, הוא פתוח לשיח, טל יכול לבוא ולשוחח איתו גם. השאלה היא מעבר לדברים אחרים. אנחנו יודעים שגם רחביה, גם בלפור, גם קרן היסוד, גם קינג ג'ורג' אלה צירים מאוד מאוד מרכזיים. כלומר, מעבר לרע שעושים לתושבים, ברגע שחוסמים צירים, כמובן בניגוד לחוק, התושבים שרוצים להגיע לבתיהם אינם יכולים לעשות זאת. לא, אז יש לך טעות חמרה. אני רוצה שתקן אותי. כל הסגירות של הרחובות הן בתיאום מוחלט עם המשטרה כיום. רק כאשר אמיר נעצר... מאיזה יום זה קרה? אנחנו מדברים כבר על חודש. לא, אני זוכר שלפני שבוע הם התבצרו עם תמרורים שעקרו המפגינים ומול מכתזיות של המשטרה. רגע, זה היה במוצאי שבת. רגע, זה היה במוצאי שבת. שבת מותר להתפרע? לא, זה היה במוצאי שבת, ואני מגנה לחלוטין... חשוב מאוד. אנשים שמשתלחים במשטרת ישראל... חשוב מאוד. בשעות הלילה. אנחנו היום מדברים על החלה ברמה גבוהה של משטרת ישראל. אני באמת חושב שאחרי 12 בלילה, במוצאי שבת מגיע לתושבים שקט, ואני חושב שאנחנו ואנשים אחרים, חלקם צעירים שבאים עם המון אדרנלין ומרץ, צריכים לכבד את זה. ואתה חושב שבאותו, אני קודם כל שמח מאוד לשמוע את זה, כי בסופו של דבר כולנו כאן אזרחים, ואף אחד לא רוצה שיום יום הילדים שלו לא יוכלו לישון ויתעוררו ויציקו לו בלילה. אז אתה מוכן להקביל את אותו דבר גם לשעות של הפעילות? זאת אומרת שבשעה 11, כמו על פי חוק, יפנו את ההפגנה. זה משהו שגם מקובל... מה זה לפנות? ב-11 בלילה אנחנו לא מפריעים לאף אחד. אוקיי, אז אני חושב שהוא ירצה להגיד לך... שוב, אני מדגיש, למעט מוצאי שבת, אני מדבר דברי אמת כאן. ההפרעה האמיתית שחורגת אל מעבר ל-10 בערב, לא 11 בלילה, זה במוצאי שבת. חשוב להדגיש שלא אני זה שקובע, אלא רק אתם הצופים בבית, מצביעים ומחליטים מי כאן מנצח, הדעה של מי התחברתם יותר, ובסופו של דבר, את התוצאות אתם רואים על גבי המרקע. יש לי קצת בעיה מהמינוח שלך, אני לא רוצה לנצח את אל. אין לי שום אינטרס לנצח את טל. בכל זאת יהיה פה מנצח. סבבה. אני רוצה לתת לכם את ההזדמנות בזמן שאני יוצא מהפריים, לנסות לשכנע אחד את השני בשיח, כי בסופו של דבר, אני כבר אמרתי את זה בעבר, האימות הוא בסופו של דבר גשר. אז בבקשה. אוקיי, אני ברשותך. תודה רבה. אז קודם כל, אני חושב שהעיקר המרכזי פה הוא האיזון, כמו שאמרתי. וכמו שאמרתי גם, לפחות אצלנו בקבוצה, בין כל התושבים שאני דיברתי איתם, אין התנגדות מוחלטת לזכות ההפגנה שהיא קודש בדמוקרטיה. אבל האיזון הופר הן בכמות ההפגנות, שמגיעות לעתים לארבע פעמים בשבוע. זה אומר שחסימת הצירים מתבצעת ארבע פעמים בשבוע. זה אומר שלפחות פעמיים בשבוע, בחמישי ומוצא, שאלו ההפגנות המשמעותיות, יש לנו חסימות אדירות של רכבים, יש לנו המון המון רעש. רק אתמול אני אישית צילמתי את אחד ממנהיגי המחאה, את מר ישי הדס, כמדומני. הוא קיבל דוח, תנועה, כי הוא חנה על המדרכה עם הג'יפ שלו. עכשיו, אם המנהיג מסמל ככה לאנשים, ואני יודע, זה לא עד עדר, אבל עדיין, יש פה סמליות מסוימת. אני שואל, איפה האיזון? אני מכבד את זכות ההפגנה שלך, ואני מכבד את הרצון שלך לשנות את השלטון בדרך דמוקרטית. אבל המחיר שהתושבים הממשיים, בשר ודם בשטח, משלמים על האידאה ועל הרעיון שלך, הוא כואב, זה השבבים. כשאתה מנסה לכתוב עצים, אנחנו השבבים, אנחנו נתאזים. תשמע, לגבי הנושא של התחבורה והתנועה בשכונה, אני גם נאלץ להסכים איתך, אבל אני חושב שכיוון שהמקום הזה, שהוא כל כך חשוב לנו, ואנחנו מבקשים להפגין לידו, באמת נמצא בלב שכונת מגורים, אז תמצא את האיזון. אז אני טוען שאנחנו בכיוון הנכון לגבי האיזון. מה האיזון? מה האיזון? אתמול ההפגנה פוזרה באחת. שעה אחרי השעה המותרת לפי החוק. זה איזון? לא, זה לא איזון. אתמול חטפו מאות דוחות תנועה ברחביה כי חסמו לעיר מדרכות. זה האיזון? איפה האיזון? אם היה, אז עיריית... ישי הדס, מנהיג המחאה, אתה אמרת, אמיר אסקל, לצידו, ישי הדס, הוא חנה... תשמע, עיריית ירושלים, אתה יודע את זה? אני חייב לעצור את שניכם חברים, יש לנו זמן מאוד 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 קצוב, אבל נשאר לכל אחד עדיין את האפשרות להגיד את המילות סיכום שלו, את הדברים שלו למצלמה. אז הוא לא הספיק להתפטר. יש לנו עוד אייטמים מאוד מעניינים, אנחנו חייבים להמשיך אליהם. 30 שניות, מסר כלשהו שאתה רוצה להעביר לצופים בבית שרואים אותנו, בבקשה. המסר הוא מאוד פשוט, אני אפילו לא צריך 30 שניות. האחד, אני מצטער באמת על הסבל. אנחנו נגענו ממש בשניות האחרונות בעניין התחבורה והתנועה, ואני מאשים את עיריית ירושלים שלא דואגת לפתוח חניונים בסביבה, ובעצם גובה כנסות מאנשים, כי אין להם באמת מקום איכן לחנות בריחוק. אנשים חונים ליד מוזיאון ישראל. ודבר שני, עם כל הסבל, אנחנו עושים דבר חשוב והיסטורי, שגובר לצערי גם על צורכי התושבים.
אוקיי, תודה רבה. הדברים האלה ברורים. אתה מפנה גם לעירייה וגם למפגינים וגם לכל אחד את הדבר הקטן שהוא יכול לעשות את השינוי בתוכו. אני רוצה להעביר את אותה זכות דיבור גם אליך, 30 שניות. מסר סיכום לצופים בבית. אני רוצה להמשיך את דבריו של ידידי. חשוב והיסטורי אולי, אבל איכשהו מילים גדולות תמיד מצפות כאב של אנשים קטנים. אנחנו תושבים פשוטים, אבות לילדים, אמהות לילדים, קשישות, ניצולות שואה, אנשים שכל מה שהיה להם זה השלווה ברחביה. אנחנו מורגלים במחאות, אנחנו מברכים מחאות, אנחנו עוזרים לחלק מהמחאות, אבל המחאה הזאת היא לא ככל המחאות האחרות. במחאה הזאת הופרו כל המגבלות שהיו עד היום, אין סדר הרבה פעמים, יש לנו חסימות מאוד מאוד קשות, אנחנו רוצים איזון עם הקושי שאנחנו שומעים. תודה רבה לך, טל. אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם. אני חושב שהשיח ביניכם הוא בעצם המנוף על מנת להצליח ולהוריד את סף האלימות וסף הלחץ שאנחנו רואים שהולך וגובר בימים האחרונים. לכם הצופים בבית, אני רוצה להגיד שיש לנו אייטם מאוד מעניין ברגע שאנחנו נחזור מפרסומות. יושבת ראש נוער הליכוד מול יושב ראש נוער העבודה. איזה ממשלה מבחינתם היא ממשלת החלומות? אנחנו מיד נשוב. תודה. תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו נמצאים שוב בתוכנית האימות, באייטם מאוד מעניין. יושבת ראש נוער הליכוד מול יושב ראש נוער העבודה, שני חבר'ה שמבחינתנו אנחנו יודעים שהם דור ההמשך של המדינה הזו, באייטם של ממשלת החלומות. איזה ממשלה מבחינתם היא האידיאלית והאוטופית? בואו נכיר את המתמודדים היום. נועה, מה שלומך? ברוך השם, בואי ספרי מעט על עצמך, מאיכן הגעת? אז אני בבני ברק כרגע, במקור מאשקלון, סטודנטית, תואר ראשון, מדעי המדינה, היסטוריה. אני עוצר אותך לרגע, סטודנטית, ואת בת? 17. איך זה ייתכן? התחלתי תואר בגיל 14, מסיימת אותו בעזרת השם השנה. וואו. שזה ממש כיף, נחמד. ומבחינת הפעילות בנוער הליכוד, מה אתם עושים בימים אלה? אז עכשיו זה ימי קורונה, שמאז שבעצם נבחרתי לתפקיד, היה לנו בחירות, פריימריז וקורונה, אז כרגע הכל בזום. אבל זה נחמד, מכירים אנשים חדשים, לומדים אידיאולוגית, מאוד מתמקדים בלמה אנחנו בימין, למה חשוב לשמור על המדינה שלנו כמדינה יהודית, ועוד נדבר על זה. אנחנו נדבר על זה, אנחנו מיד נחזור אלייך גם. ליאור, מה שלומך? בסדר גמור. יושב ראש נוער העבודה, דעות מנוגדות מן הסתם, בוא ספר לנו על הפעילות שלך בימים אלה. היי, אז אני ליאור לוברסקי, בן 17 מחולון, יושב ראש נוער עבודה כבר 10 חודשים. הפעילות שלנו בנוער עבודה, בעיקר בתקופה האחרונה בגלל הקורונה, הייתה בעיקר בזום. בין היתר אנחנו עושים מפגשים עם חברי כנסת, מפגשים ודיונים פוליטיים, ובין היתר אנחנו מריצים פרויקט חדש שנקרא מדור לדור, שבעצם המטרה שלו זה לקרב את החבר'ה הצעירים מהנוער לחבר'ה הוותיקים המבוגרים במפלגה בתקופה הקשה של הקורונה, לעזור למי שצריך. ומבחינתך, יש לך סוג של ממשלת חלומות כלשהי שהיית רוצה? את תגיד לי מורחב רק אם כן או לא? כן. יופי. כן. אז הולך להיות לנו עימות מאוד מעניין היום. אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרות כל אחת ואחד מכם הזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור את המתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו. אז נתחיל לפי חוקי הפורמט ב-90 שניות של הפתיחה. ליאור, 90 שניות להציג את עמדתך לגבי ממשלת החלומות. זו המצלמה שלך, בבקשה. קודם כל שלום לכל הצופים. ממשלת החלומות שלי, של מפלגת עבודה, של שמאל מתון, בעצם צריכה להיות מורכבת משמאל, שמאל מתון, מרכז וימין מתון. בעצם האג'נדה שאנחנו מובילים זה ביטחון ושלום אמיתי. ביטחון ושלום, צדק ושוויון חברתי-כלכלי, של כלכלה אנושית וכלכלה צודקת, שרואה את האדם החלש ובא לטובת האדם החלש. מדינת רווחה מצד אחד ותחרות הוגנת מצד שני. בין היתר אנחנו בעד הדמוקרטיה ושלטון החוק והגנה על מערכות המשפט ואף הדעת במדינה, וגם דווקא בתקופה הקשה הזאת והקיצונית ותשעה באב וכולי, אנחנו בעד מתינות ולא קיצוניות. אוקיי, תודה רבה לך, דברים מאוד ברורים. אני רוצה לעבור אלייך, נועה, אותו תרגיל, 90 שניות להגיד את העמדה שלך לגבי ממשלת החלומות, בבקשה. שלום, אז ממשלת החלומות שלי, של נוער הליכוד, של מפלגת הליכוד, היא מן הסתם ממשלה ימנית. ממשלה שלא שוכחת את הזהות היהודית שלה, לא שוכחת את האידיאולוגיה שלה, לא שוכחת את הכלכלה הימנית, המדיניות הביטחונית, וגם כל ההתנהלות מול מערכת המשפט ומול האזרחים, בעיקר בתקופה כזו שהמדינה נמצאת במשבר, כמו שאר מדינות העולם. זה כל כך חשוב שדווקא בתקופה כזו אנחנו נשמור על מדיניות חזקה שאנחנו מובילים כבר במשך עשור. ממשלת החלומות של הממשלה ימנית יותר, חזקה יותר, שכוללת גם את הצד השמרני יותר וגם את הצד הליברלי יותר, וזה בגדול, לשמור על מדיניות ימנית חזקה.
אוקיי, אז אני רוצה להודות לך גם על הדברים האלה. בואו נתחיל ככה בשאלות. ממשלת החלומות, ממשלה ימנית חזקה, מה זה אומר מבחינת מפלגות? את מי היית רוצה לראות בתוך הקואליציה? ודאי שהליכוד בראש. נתנו ליכוד, מה עוד? ימינה, בנט, אני חושבת שזה כל כך פספוס שבנט כרגע נמצא באופוזיציה. הוספתי את ימינה, מי עוד? יהדות התורה, ש"ס, הם בעיניי מביאים פה צד שלמרות שהם חרדים, מביאים פה צד שהוא מאוד ליברלי בגישה שלהם, והצבא המקצועי נגד תאגיד השידור הציבורי שלוקח מאיתנו כל כך הרבה כספים. יש להם צד מאוד ליברלי, וגם אני חושבת שחשוב לא לאבד את הזהות היהודית שלנו. ואם כל זה, כבר ארבע מפלוגות האלה יצליחו לייצר לנו קואליציה, זה יכול להיות מדהים. השאלה היא באמת אם הרכב המנדטים אכן יצליח לייצר קואליציה מארבע מפלגות. לפי הסקרים כרגע כנראה שכן. ודאי שאם זהות היו באמת מצליחים וקיימים, אז אולי גם הם היו יכולים מאוד להועיל לממשלה ליברלית וימנית. יש מהלך כלשהו שהיית רוצה שהממשלה הימנית הבאה תוכל להוביל, שלא נעשה עד היום? לפרק את ההסתדרות כמובן, להפסיק את המימון של תאגיד השידור הציבורי. אני חושבת שדבר כזה שלוקח מאיתנו כל כך הרבה כספים בשנה צריך להיות פרטי. אני חושבת שלחזק את הזהות היהודית שלנו, אני חושבת שאולי גם צריך להוביל שינויים במערכת החינוך, למרות שעד עכשיו היה... אפשר למחוק את זה בעצם, החינוך. אוקיי, מול. בעיקר לחזק את הכלכלה. עכשיו אנחנו בתקופה של משבר כלכלי מטורף. אנחנו בקרוב, אני מאוד מקווה, נתחיל שיקום מכל הסאגה הזאת שעברנו של קורונה, ואנשים איבדו את העבודה שלהם, ואנשים פה יוצאים למחאות בגלל שקשה להם כלכלית ויש מצוקה ענקית. אז דווקא ממשלה ימנית יותר חזקה צריכה לקדם את הכלכלה הימנית שתציל אנשים, שתוכל לקדם ולעזור לאנשים לצאת מהמצוקה והעוני הקשה שנכנסו אליו. אז אני רואה באמת שאת מדברת מתוך הלב שאת באמת רוצה שיהיה פה שינוי שכרגע לא ניתן להתבצע בגלל ההרכב הפוליטי שיש לנו בממשלה, אני מבין נכון? גם ההרכב הפוליטי, גם עצם העובדה שעכשיו בקואליציה הנוכחית, בממשלה הנוכחית, שהלוואי והייתה ממשלת החלומות, אבל כרגע פשוט לא ניתן להעביר תקציבים בגלל שכחול לבן החליטו שהם פתאום... מה שראינו הבוקר. בדיוק, הבוקר ראינו שכחול לבן פתאום לא נותנים להם להעביר תקציב שהוא כל כך חשוב וכל כך מהותי, בגלל שחשוב להם שהוא יהיה דו-שנתי. חשוב להדגיש לצופים בבית, מדובר בתוכנית כלכלית של 8.5 מיליארד שקלים שאמורה לסייע לכל השכבות החלשות, במיוחד גם לשכבות בסיכון, ובעצם התוכנית לא יכולה לעבור כי כחול לבן נמנעה מההגעה. תקני אותי אם אני טועה. אתה לגמרי צודק. אני חושבת שדווקא בגלל זה חשוב שנדבר על ממשלת חלומות, חשוב שנדבר על ממשלה ימנית יותר, תקינה יותר, כי יכול להיות שנלך שוב לבחירות בקרוב. אני רוצה לתת את הזדמנות הדיבור כמובן גם לליאור, אני מניח שהדעה שלו מעט שונה משלך. ממשלת החלומות מבחינתך, תן לי את ההרכב בקואליציה, איזה מפלגות היית רוצה שיהיו? מרץ, העבודה, יש עתיד, ימין מתון של ישראל ביתנו, משהו... ישראל ביתנו זה ימין מתון, אוקיי. ישראל ביתנו זה בהחלט ימין מתון, בין היתר גם את המפלגות החרדיות. אין אזרחות, אין, איך זה ההגדרה שהייתה אז? אין מחויבות, אין אזרחות, אתה זוכר? בלי נאמנות אין אזרחות. בדיוק, כן, כן, זה ימין מתון. זה בהחלט ימין מתון, תסתכל, מבחינה כלכלית ומבחינה מדינית. ליברמן אמר כמה פעמים שהוא בעד שתי מדינות. כלומר, אתה רואה את ליברמן כשותף אופציונלי לממשלה, ממשלת שמאל. גם הסבבים האחרונים העידו על כך, וגם היותו באופוזיציה עכשיו גם העידה על כך. מה אתה חושב לגבי הישיבה? כי אנחנו יודעים שמבחינת הרכב המנדטים אנחנו מאוד גבולים, ולפעמים צריך לעשות ישיבה עם הרשימה המשותפת ש... יש רבים שיגידו שהם פשוט תומכי טרור. מה אתה חושב לגבי זה? אני חושב שהרשימה המשותפת היא מכילה לא מעט קיצונים, כמו מפלגת בלד, שאני גם מתנגד לישיבה שלו בתוך הכנסת, גם בלד וגם עוצמה יהודית מבחינתי, אותו דבר פחות או יותר. אתה משווה בין מי שקורא לרצוח את האחים שלך ואת הילדים של הצופים שלנו לעוצמה יהודית, לאנשים שבעד ארץ ישראל השלמה? אני משווה כי הם, מבחינתי שניהם, תומכי טרור לכל דבר מעניין, גם עוצמה יהודית. כמה ארגוני טרור יהודים אתה מכיר? אני יודע שגם, קודם כל, איתמר בן גביר, אולי הבן אדם שהכי מזוהה עם עוצמה יהודית, בן אדם שאיסית נגד ראש ממשלה. חשוב להזכיר רק שאיתמר בן גביר הפך להיות עורך דין, וברגע שהוא הפך להיות עורך דין, הוא מחזיק בשיא הזיכויים הגדול במדינת ישראל. זאת אומרת שהגישו נגדו כל כך הרבה כתבי אישום, והוא זוכה בכל הפעמים. עם כל הכבוד לעורך הדין איתמר בן גביר, אני חושב שהוא בכלל לא ראוי להיות במדינה כזאת עורך דין שקרא לרצח והסתה
נקרא לו את ממשלה בוגד, ואותו דבר גם מהצד השני. אז אני רוצה שתנסה לשכנע בדעתך לגבי ממשלת החלומות את נועה. נועה, את תנסי לשכנע את חברנו ליאור. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שאתם עדיין יכולים להצביע, להשפיע, אפילו לשלוח לנו תגובות בפייסבוק. מאוד מעניין אותנו מה אתם חושבים, ואת התוצאות כמובן אתם רואים על גבי המסך. אני משאיר אתכם מספר דקות לבד. בבקשה, אולי מישהו ישתכנע. אני יכולה להתחיל? תשמע, להגיד שליברמן ימני זאת... לא, סליחה. סליחה, להגיד שליברמן שמאלני זו די בדיחה, זאת אומרת, הממשלה, ממשלת החלומות שניסית להרכיב פה היא ממשלה של רק לא ביבי. ברור שליברמן הוא ימין, וימין אפילו באזור ימינה, זאת אומרת, הוא מאוד מאוד ימני, ולהגיד שהוא לא ימני, שהוא ימין מתון, זה די מצחיק, זאת אומרת, כולם שמענו את ההתבטאויות שלו. זה שהוא נגד נתניהו, וזאת הסיבה היחידה שבגלל הוא נמצא כרגע באופוזיציה, זה די מביך להרכיב ממשלה, אם פשוט שכל המחנה המשותף לה זה רק לא ביבי. אני חושב שאנשים כמו אלי אבידר וגם אלכס קושניר העידו על כך שישראל ביתנו התמתנה בשנים האחרונות, ומעבר לזה, אולי דווקא נחזור לנושא של הערבים. אני חושב שאם לא רשמה משותפת, אז כן צריך להיות ייצוג לאוכלוסייה הערבית, שמהווה מעל ל-20% מאזרחי מדינת ישראל. הערבים כן צריכים להיות משולבים מתוך הממשלה, צריך שיהיה שר ערבי, בדואי, דרוזי, ממשלה שמצגת את כל רבדי האוכלוסייה הישראלית. אני לא חושבת שארגונים זה דבר נכון. מה הסיבה שנשריין נשים? כל היופי שאנחנו מדינה דמוקרטית, וכאחד שגם הוא חבר במפלגה דמוקרטית, כמו שאני חברה במפלגה דמוקרטית, אם ערבים רוצים להיכנס לממשלה ורוצים להיות שרים ממשלה, שיתמודדו בפריימריז, שיצביעו בבחירות. כמה שרות בחירות יש בליכוד חוץ ממירי רגב? זה לא עניין של בחירות. זה כן העניין, כי כמה שרות יש בקבינט הקורונה? אפס. אפס שרות בחירות בקבינט הקורונה. כנראה זה לא רמדי. שבע המדינות המובילות בתקופת הקורונה הובלו על ידי נשים. נשים צריכות להיות לפחות 40% מהפוליטיקה הישראלית. כמה אנשים יש עכשיו בכנסת? פחות מרבע. וזאת עמדה שצריך לקדם נשים. אם אתה חושב שיש פחות מרבע נשים בכנסת, אז שיתמודדו בפריימריז. הפריימריז פתוחים בפניהם. אנחנו מדינה דמוקרטית. אנחנו צריכים לעזור להם להתקדם ברשימה. אנחנו צריכים לעזור להם לעלות ברשימה. עצם זה שאתה חושב שהקבינט הביטחוני, זה שהוא לא מנוהל לידי נשים, זה רע? לא, זה לא מנוהל. אין שם ייצוג לנשים. אין שם ייצוג לנשים. ואני אמרתי ששבע... למה זה רלוונטי? זה רלוונטי. למה? מה זאת אומרת? כמו שיש שר חרדי, נכון? יש אריה דרעי. כי הוא נבחר בבחירות דמוקרטיות. סבבה, אז למה חברת הכנסת השרה מירי רגב לא בקבינט? כי היא כנראה לא רלוונטית. היא לא רלוונטית בכוחות שלה, הכוחות שלה והידע שלה כנראה פשוט לא רלוונטית. אז הנה, השרה לנושאים אסטרטגיים, מאוד לפי דעתי מאוד חשובה בנושא הקורונה, למה היא לא בקבינט? כי כנראה לא רלוונטית. אני בטוחה שעמדו מאחורי ההרכבה של הקבינט שיקולים מאוד מאוד מהותיים. זאת אומרת, זה לא עניין של נשים או לא נשים, אף אחד לא יסתכל על זה. יסתכלו מי מתאים לנהל את הקבינט, מי מתאים לקחת החלטות בעניין שרלוונטיות ספציפית בנושא הזה. אין פה עניין של הדרת נשים. בעצם העובדה שאתה חושב שיש פה עניין של הדרת נשים, זה לדעתי השקפה מאוד פטריארכלית, אנטי-פמיניסטית. אני חושב שמה שפטריארכלי זה שהמפלגות החרדיות וגם הערביות, דרך אגב, לא מקבלות מספיק נשים למפלגה שלהם. ויש, דרך אגב, יוזמה של חברת הכנסת מרב מיכאלי, שהרבה מאוד זמן היא מנסה לקדם אותה בחקיקה, שמחייבת את המפלגות לפחות 40% לשני המינים. אני לא נציגה של יהדות התורה, למרות שאני מאוד אוהבת שהם אצלנו בקואליציה, ואני יודעת שיהדות התורה מורכבת מדעת גדולי הדור. אני לא התערבתי לגדולי הדור בקבלת ההחלטות, קנטונתי מהם, ואם החליטו שלא צריך נשים במפלגות שלהם, שזה לא מתאים אצלם, אז זה עניין שלהם. אבל שוב, אני לא נציגה שלהם. אני רוצה לשאול שאלה קטנה, מישהו עד עכשיו הצליח אולי להשתכנע מהשני? רגע, לא. אז בואו נשאל שאלה ככה פשוטה. אנחנו נמצאים היום בממשלת אחדות שנמצאים בה גם העבודה וגם הליכוד. ושניכם אומרים לנו כאן, אני לא רוצה את זה, ואת אומרת, אני לא רוצה את זה. אז למה אנחנו לא הולכים לבחירות? נתחיל איתך. דווקא, קודם כל לא אמרנו את זה. לא אמרנו, לא הסכמנו פעם אחת שאנחנו לא מסכימים על הישיבה המשותפת בממשלה. אמרנו שיש ויכוחים, לא אמרנו שלא מסכימים על הישיבה. נגיד לך ככה. אתה בעד ללכת לבחירות או לא? קודם כל, בחירות עכשיו זה יפורר את החברה הישראלית. זה דבר שהוא אסור, שהוא יקרה. ואנחנו יכולים לראות את זה בתקופה של תשעה באב. אנחנו צריכים טיפה יותר מתינות, טיפה יותר רגיעה בתקופה הזאת. בחירות רביעיות זה לא נושא. ובנוגע לדבר הכלכלי שדיברנו עליו, מי שיגור את המדינה לבחירות זה אך ורק בנימין נתניהו.
רוב הכלכלנים, 90% מהכלכלנים, טוענים שתקציב דו-שנתי הוא התקציב לכל מדינת ישראל. אני מחייך רק כי אני פשוט קורא הרבה כלכלה, ואני שמעתי את רוב הנתונים שהם חולקים בגלל שאנחנו נמצאים בתקופה של אי-ודאות, רק ברשותך. אנחנו נמצאים בתקופה של אי-ודאות, אז תקציב למספר חודשים זה הדבר הכי אופטימלי, אבל יכול להיות שקראתי במקומות הלא נכונים. אני רוצה ברשותך לשאול את אותה שאלה מבחינתך, בחירות או לא? אני אחלוק פה על ליאור, על מה שהוא אמר. האמת, אנחנו לא הכי רצינו את העבודה בממשלה, אנחנו לא מסכימים איתם, אנחנו לא באותה השקפה, בעיקר אחרי הצהרות של אמיר אז בבחירות, של אנחנו לא נשבים נתניהו, אנחנו נעמוד איתו. הוריד השפם אם אני לא טועה גם, כן? כן, וזה נהיה לי כזה מביך, אבל מה לעשות, זה היה בלית ברירה, והיינו חייבים קואליציה בשביל לקיים פה ממשלה כלשהי, אמנם עדיין לא ידענו על המשבר, אבל ראינו כמה שזה חשוב, לא היה ניתן ללכת לעוד בחירות, אבל כרגע, אם אנחנו לא יכולים להעביר תקציב, שזה הדבר הכי בסיסי להעביר, כן, כדי להתמודד איכשהו בתקופה הזאת. אז עדיין צריך ללכת לבחירות בכל ה... כמובן שאם אפשר לפתור את הדברים בלי ללכת לבחירות, ברור שעדיף. אבל אם אין לנו ברירה, אם אנחנו לא יכולים להעביר דברים כל כך בסיסיים ולנהל מדינה בהסכמה כלשהי, אז כנראה שאין לנו ברירה. אז הדברים האלה באמת ברורים. אני רוצה להזכיר לכם, הצופים בבית, זה רגעים אחרונים שאתם יכולים להצביע לזוג הזה. יש לנו מילות סיכום, 30 שניות, מסר כלשהו שכל אחד מכם רוצה להעביר לצופים בבית. נתחיל איתך, ליאור, בבקשה. היי, שלום לכם עוד פעם. אני חושב שכפי ששמעתם באימות, מי שבאמת מסכים מעמדות על מי שבאמת מאמין באידיאולוגיה שאני בא לקדם פעם, שנוער העבודה ומפלגת העבודה בא לקדם ערכים של שלום ביטחון, של סוציאל דמוקרטיה, מוזמן להצטרף אלינו, ושיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה לך. אותם דברים, 30 שניות, מילות סיכום, מסר שאת רוצה להעביר לצופים בבית, בבקשה. חברים, יש צורך בממשלה ימנית חזקה. אם יהיו בחירות, אל תהססו ללכת ולהצביע למפלגות ימניות. לבני הנוער שרואים אותנו בבית, אם אתם מסכימים עם האידיאולוגיה הכלכלית והמדינית הימנית, תבואו לנוער הליכוד, תבואו ללמוד, יש לכם מקום, יש לכם בית ליברלי להביע את הדעות שלכם, לפעול. בימים אלה אנחנו עושים פרויקט שבו אנחנו מצילים את פרויקט תילה, שזה פרויקט ממש חשוב, שעוזר לבני נוער בסיכון שנשרו ממסגרות אחרות. אז תצטרפו לנו לעוד פרויקטים, לקדם חוקים בכנסת. תודה רבה נועה, הבאזר שהצופים בבית רואים כרגע אומר לנו מתי לעצור. אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו, אני רוצה לקוות שדור ההמשך מכל הצדדים של המפה הפוליטית יניב לנו יותר פיוס, יותר אחדות, יותר דברים טובים שהמדינה הזו זקוקה להם. אנחנו נמצא לפרסמות, רק לפני כן אני אזכיר לכם הצופים בבית, יש לנו אייטם אחרון להיום, ממשלת העם או ממשלת בגץ, מי פה הריבון? אנחנו מיד נשוב. תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות, אנחנו בתוכנית האימות, ואנחנו באייטם האחרון להיום. מי פה הריבון? האם הריבון זה העם, דמוסקרטוס, שלטון העם, או שמה, שלטון בגץ? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, יונתן, מה שלומך? טוב, תודה, נעים מאוד. מאיפה הגעת אלינו? בוא ספר מעט על עצמך. אני גר כאן, בנחלאות, עוסק בעריכת דין, ומרצה ביהדות והיסטוריה, ביחד עם מחקר על מגילות קומראן. זה נשמע מעניין, תוכל מעט להרחיב לצופים שלנו? אני כותב ספר על מגילות ים המלח ומרצה במסגרות בלתי פורמליות. מצוין, אתה מגובש בדעתך? אכן. אוקיי, אז אנחנו מיד נשוב אליך. גונן, מה שלומך? שלומי מצוין, אתה התארחת אצלנו כבר בעבר, אבל בוא ככה ספר לצופים שטרם הכירו אותך, מעט על עצמך. אז אני בן 27, תכף 8, אני ירושלמי, עושה תואר שני במשפטים, מתחיל תכף גם התמחות בעריכת דין. תודה רבה, וזהו. אוקיי, אתה מגובש גם בדעתך? מגובש מאוד. מצוין. אז לכם הצופים בבית אני מזכיר, זה אייטם אחרון להיום. יש באפשרות כל אחד ואחת מכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע, דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך אתר ערוץ 20. כמובן, אתם יכולים לשלוח לנו גם תגובות בפייסבוק בשידור, אנחנו מסתכלים על כל התגובות ולומדים להבא מה אתם יותר אוהבים. אז לפי חוקי הפורמט יש 90 שניות לכל אחד להגיד את עמדתו, האם יש כאן ממשלת בגץ או שבעצם העם הוא זה ששולט. נתחיל איתך גונן, בבקשה. שלום לכם הצופים בבית. לתלות את כל הבעיות של הדמוקרטיה הישראלית בבגץ, משול ללקחת פלסטר ולנסות ולחסות איתו שבר עמוק. שבר עמוק בשיטת הממשל הישראלית. בישראל אין הפרדת רשויות אמיתית. בישראל הכנסת נשלטת באופן אבסולוטי על ידי הממשלה וגחמותיה. ובמהלך העשורים האחרונים כוחה כריבון העם הולך ונשחק. בנוסף לכוחה כגוף מבקר ומפקח. יש פער עצום בין ביקורת לגיטימית לשיפור וייעול מערכת המשפט, לבקר פסקי דין ספציפיים, ככה גם אני, לבין מתקפות שלוחות רסן
משני צידי המפה הפוליטית, עוד מקום המדינה, על מערכת המשפט, בניסיון לקרסם ביכולת של בגץ לבקר שיפוטית הליכי חקיקה ופעולות של השלטון. דמוקרטיה היא לא רק שלטון הרוב. דמוקרטיה היא הגנה על זכויות אדם. דמוקרטיה היא הגנה על זכויות מיעוט. כרסום ביכולת של בגץ לבקר שיפוטית הליכי חקיקה ופעולות של השלטון, וראינו מה קרה עם האיכונים של השבק, כמוה כהחלשת הדמוקרטיה הישראלית. וככה לסיום ולפני שנתחיל, בניגוד למה שאומרים לכם ובניגוד למה שאתם שומעים, אין סקר אחד שמראה שהאמון במערכת המשפט הוא פחות מהאמון בפוליטיקאים שלנו. מערכת המשפט זוכה לתמיכה ציבורית מאיתנו, גבוהה לאין שיעור מאשר במוסדות הפוליטיים, ויש סיבה טובה לכך. אוקיי, הדברים האלה ברורים גונן, תודה רבה לך. אנחנו נעבור למתמודד הנוסף, יונתן, אותו תרגיל. 90 שניות, האם יש כאן ממשלת בגץ, או שמה העם שולט? בבקשה. ממשלה צריך לאזן, זה נכון, יש הפרדת רשויות ותפקיד בגץ. זה בעיקר לבלום ולאזן את הרשות הממשלתית והכנסת. אלא מה? יש הבדלים בין לאזן החלטה של ראש הממשלה שמחליט לבדו, כמו שהוא לפני תקופה החליט לצאת למלחמה, ובוודאי שיש לפסול את זה. אבל פחות מכך, אם זה החלטה של קבינט המטבחון, פחות מכך אם זה החלטה של כל הממשלה, והרבה פחות מכך אם זה החלטה של כל הכנסת. בגץ בשנים האחרונות צבר לו הרבה כוח, והוא סובל כבר משיכרון כוח, וזה מתבטא בשני תחומים. דבר ראשון, כוחניות מוגזמת ופסולה, שלפעמים זה שלטון מחשכים. ועדת השתיים שממיינת שופטים, פומביות השידור שמסרבים לשדר לנו את הדיונים שלהם, רשימת מועמדים נסתרת, לשכות לשופטים בדימוס שממנים בניגוד לחוק יסוד וניגוד עניינים כמו שליבסקי נציג לנו לא מזמן. אבל הבעיה יותר חמורה זה האידיאולוגיה והמניעים שלהם האידיאולוגיים. הם מבטלים את חוק ההסדרה של הכנסת הסדירה, לעומת זאת מסדירים קרקעות של ערבים, תפילה בהר הבית הם מבטלים, התרת הפגנות ראש הממשלה הם מתירים בניגוד לראשי ממשלה אחרים, אי פתיחת חקירה למנדלבליט, פה יש נוקאוט שכל אידיוט יודע שיש משפט מחץ של לסגור תיק לחבר והם לא פותחים את זה לחקירה, ומתחום שהוא לא פוליטי שמאל ימין, הם ביטלו נניח את מס דירה שלישית, וזה בניגוד לכך שיש להם כמה דירות. תודה רבה יונתן, אני קוטע אותך כי הצופים בבית רואים את הבאזר, אנחנו קצובים ב-90 שניות לכל אחד מן הצדדים. אני רוצה כרגע לשאול שאלה פשוטה. בגץ, יש שיגידו, כמו חברנו כאן, נועד על מנת לרסן את הכנסת ואת הממשלה מלפגוע בעצם בזכויות של תושבים, בדברים שהכנסת לפעמים עוברת את הגבול. מה אתה חושב על כך? כפי שהסברתי, אני חושב שיש היררכיה בין החלטה של ראש ממשלה כאדם יחיד לבין החלטות יותר רחבות של הממשלה ועד הכנסת. ככל שהממשלה היא על ידי יותר נציגים של הריבון, ככה פחות ופחות בגץ צריכים לקבוע. וכמו שחברי כאן אמר, מדובר על זכויות אדם. למרות שגם זכויות אדם, תמיד יש את הצד השני, איזון באיזה זכויות אחרים של פוגעים. אנחנו רואים פה שבגץ הוא לאורך כל השנים פוגע בזכויות המתנחלים, בגלל שהוא חושב, לא יודע, כמו השמאל, הכיבוש משחית, השטח הזה לא לנו, המתנחלים פה גורמים לנזק של אי שלום ומאשימים אותם, לעומת הדעה היהודית, השמרנית, המסורתית, זו שבנתה את המדינה בציונות, התיישבות, חלוציות, יש לתמוך בהם עם הכוח המגן, החזית, שומרים לנו על העורף, ואם נניח את חוק ההסדרה שנותן להם את הקרקעות עם פיצוי הוגן של 125% או בהליכים אחרים הם פוסלים, זה היום ונורא, זה תוקע אותנו מבחינה משפטית פה, 450 אלף תושבים שנפגעים מכך. אז אני באמת רוצה לשאול עכשיו אותך גונן, יש לנו את חוק ההסדרה, שבמשך 3 שנים משפטנים בינלאומיים וישראלים עשו את כל מה שצריך מבחינה משפטית על מנת להכשיר את ההתיישבות היהודית במדינת היהודים, ובגץ ביטל. יש לנו את חוק הפיקדון, שנועד להוציא את כל המאגרים המוסלמים שעושים לנו טרור בדרום תל אביב ובעוד מקומות, וחוק הפיקדון שבעצם אני אבהיר לצופים בבית, לוקחים 20% מהכסף שמרוויחים המסתננים לקופת המדינה, וכאשר המסתננים עוזבים, אנחנו נותנים להם את כל הכסף כתמריץ. 4 פעמים בגץ ביטל את החוק הזה. יש את חוק החמץ, שהיה אסור להכניס חמץ במדינת היהודים בפסח לבתי החולים, כי אתה לא יכול לתת לבן אדם לבחור להיות יהודי או חולה או אח או חולה, וגם הוא בוטל על ידי בגץ. אתה לא רואה כאן פגיעה בזכויות התושבים היהודים?
אז קודם כל, בנוגע לביקורת על פסקי דין ספציפיים, ממש אין לי בעיה להיכנס לזה. אני לדוגמה, הייתי נגד שבג"ץ התערב באירוע המופרד של הקהילה החרדית באפולה. אני חושב שאין לקפות על קהילת מיעוט ערכים אוניברסליים בהכרח. אני מסכים שיש לפעמים פגיעה, בטח כשאתה מאזן בין זכויות, תמיד תהיה פגיעה, כפי שידידי כאן אמר. אני כן רוצה להתייחס למשהו אחר. יש כאן מגמה. המגמה היא לא שבג"ץ הוא עם שיכרון כוח, המגמה היא שהכנסת הפכה לחותמת גומי. שימו לב לדוגמה מה קרה באפריל. באפריל עבר באישון לילה החלטה של הממשלה להפעיל איכוני שבק. הממשלה הזאת היא פשוט החליטה לקום, להגיד אוקיי, מהיום אנחנו חודרים לאזרחי ישראל הפרטיות. הדיון הגיע לבג"ץ. בג"ץ בסך הכל שאל שאלה נורא פשוטה. למה הכנסת לא ממלאת אחר הזכות החוקתית שלה? סעיף אחד לחוק יסוד הכנסת, הכנסת היא ריבון העם. למה הכנסת לא מפקחת על איכוני השב"כ? זה בסך הכל מה שהשופטים שאלו. ואז ישר בוקר אחרי, למה בג"ץ מבטל את איכוני השב"כ? אתם אויב הציבור. ואז, רגע, שנייה, תן לי לסיים. ואז אתה אומר לעצמך, הכנסת צריכה לפקח עלינו. זה הריבונות שלה. להפך, בג"ץ מעניק לכנסת ריבונות. בנוגע לחוקים שאתה הזכרת, אפשר להתחיל להתווכח באופן אידיאולוגי, בצורה פרטנית, האם פסק דין כזה או אחר הוא פסק דין רלוונטי. זה כבר תלוי לאידיאולוגיה שמרנית. אני רק רוצה לדעת, עם 5.9 מיליון אזרחים שהולכים להצביע, ההחלטה שלהם, לאחר שהם בחרו את חברי הכנסת, ואגב, זה לא משנה מאיזה צד, ימין או שמאל, מי שנבחר בבחירות דמוקרטיות, ועבר בקריאה הטרומית החוק, ועבר בקריאה ראשונה, ועבר בקריאה שנייה ושלישית, ונוצר חוק במדינת ישראל, ובאים בין 11 ל-15 שופטים שנבחרו על ידי עצמם, ויש שיגידו שהם לא קשורים כל כך ליהדות ולציוניות, ואפילו יש שיגידו פוסט-ציונים ומבטלים את ההחלטה. איך אתה רואה את זה? אז אני אגיד שני דברים. הדבר השני זה בעצם שאלה שאני אפנה. הדבר הראשון, הכנסת לצערי הרב עוד פעם לא ממלאת את התפקיד שלה. אתה מציג את השאלה כאילו, לא עוד פעם, לא עוד פעם, אז אני אומר, אני בכוונה מתייחס לכנסת. הכנסת לא ממלאת את התפקיד. ידידי כאן העלה את סוגיית מס דירה שלישית. מס דירה שלישית זו דוגמה נפלאה. מי שביטל את חוק מס דירה שלישית זה השופט השמרן, סולברג. מי שביטל את חוק היסוד התקציב זה רובינשטיין, גם שופט שמרן. בשנת 2005, כשארגוני ימין, עתרו נגד חוק ההתנתקות, אני שואל את עצמי וגם אותך, מה היה קורה אם בג"ץ היה מבטל את חוק ההתנתקות? גם אז ארגוני הימין בארץ ומפלגות הימין היו... אני רוצה לתת לך הזדמנות לשכנע את חברנו, רק ברשותך. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שאתם עדיין יכולים להצביע, להשפיע, כי אנחנו ממש לקראת סיום התוכנית. אני יוצא מהפריים, אולי אחד מכם ישתכנע, בבקשה. אז אני אפנה לך שאלה. בפרלמנטים אחרים בעולם, לדוגמה בבריטניה, במנגנונים שם, באמת אין ביקורת שיפוטית חוקתית, גם בריטניה היא שיטת משפט מקובל. אבל יחד עם זאת, חברי בית הלורדים, חברי הפרלמנט הבריטי, מקבלים עליהם את עיקרון אי ההתאמה של חוקים. בית המשפט העליון יכול להכריע על חוקים שהם לא מתאימים. וחברי הפרלמנט, בין 1959 ל-2017 ו-19, בסך הכל 27 הצהרות, קיבלו את מה שבית המשפט העליון קבע שהם לא מתאימים, וניסו לחוקק חוקים שמצמצמים את הפגיעה בזכויות חוקתיות. אתה לא חושב שצריך להגביל חוקית את פעולות הממשלה מפני דריסה של הכנסת? אתה יכול לתת דוגמה במה הכנסת דרסה פה את זכויות האדם? בוא אני אתן לך דוגמה. דוגמה לכנסת דורס זכויות אדם? אני אתן לך דוגמה למשהו שחורה לי ביותר בבג"ץ. מערכת המשפט המודרנית מאופיינת בתרחנות ארוכה, והיא יכולת להיות עם נוקאוט של משפט מחץ. כולנו ראינו את המשפט שאמר בזמנו היועץ המשפטי של הצבא לחברו הרמטכ"ל, אני אסגור לך את התיק. מבחינתי, גם בלי להיות עורך דין, הדבר הזה אומר על שיא השחיתות של יועץ משפטי, סיימת את תפקידך. צריך לפתוח את מבקר המדינה, ועדה ממלכתית, את הפרקליטות, כולם לחקור את הסיפור הזה, והוא בעצמו צריך להתפטר. הפרשה הגיעה לבג"ץ, הפורום המשפטי הגיע לבג"ץ, מה חטף? הוצאות. מה אתה חושב, מנדלבליט עשה את זה בתור המייצג שלנו, של עורכי דין, היועץ המשפטי של הממשלה, שהוא גם יושב בשני כובעים, מה אתה חושב שבג"ץ היה צריך לעשות כאן? אז אני אומר עוד פעם, בסוגיה של הפרדת התובע הכללי מהיועץ המשפטי, אני בעד לעשות את זה. הבעיה שממשלת ישראל לדורות לא מפרידה את התפקיד הזה, ולכן בעמדה הזאת דווקא אני איתך. אני מדבר על משהו אחר. קח עוד פעם את מס דירה שלישית. חברי הממשלה מגיעים באישון לילה, הייתה השעה בערך 11:55 בלילה. תוך שעתיים וחצי של דיון בערך, החוק פשוט עובר. עכשיו, אתה ואני יודעים שמס דירה שלישית זה חוק עם השלכות כלכליות כבדות משקל. אני לא מסכים. ולכנסת לא הייתה, אגב, מי שעזרו לעתירה לבג"ץ היו חברי הקואליציה.
לא חברי האופוזיציה, חברי האופוזיציה לצערי יצאו מהדיון. זה משפט מוטו של כחלון, הוא רץ איתו לבחירות, זה היה השיא שלו כדי לקדם... לא, אני לא מדבר איתך על מימוש הדרך הפוליטית, אתה צריך להבין את דעתי. את השוויון החברתי בישראל. אתה צודק, אתה צודק. כמה מהשופטים שישבו באותה החלטה, יש להם כמה וכמה דירות. אני איתך, רגע, אני לא מדבר על זה. אתה נכנס איתי לעניינים אישיים, אני מדבר איתך עוד פעם על עניין מנגנוני. הממשלה הגיעה לדיון בכנסת עם חוק הסדרים שגם ככה דורס את הכנסת לדורות משנות ה-80. למה הממשלה לא נתנה לכנסת הזדמנות לדון בחוק הזה שיש לו, כמו שאתה אומר, השלכות כלכליות כבדות משקל? דוגמה נוספת מתחום המשפט האזרחי אני אלך. יש את סעיף 288 לחוק חדלות פירעון. הסעיף הזה אומר, סעיף 288 קטן אחד, הוא אומר שעל דירקטור או מנהל חברה לדעת, כן, שאם חברה היא חדלת פירעון, הוא צריך לנקוט באמצעים סבירים כדי לצמצם את היקף הנזק, ואז אפשר להטיל עליהם אחריות. עכשיו, זה סעיף שהוא נתון לפרשנות. הוא נתון לפרשנות, בטח בתקופה שאנחנו נמצאים בה. מערכת המשפט שלנו בעצם הולכת להגיע בעוד חצי שנה, שנה, היא הולכת להיות מוצפת בעתירות, בערכאות הנמוכות, זה יגיע עד בית משפט עליון לפרשנות הסעיף והמילה סביר. למה המחוקק לא מגדיר מה זה המילה סביר? מי יגדיר להם מה זה מילה סביר? כדי שמה? כדי שנבקר אותם? וכמה מהחקיקות שמוגדרים בדיוק אחד לאחד, שהם לא ניתנות לפרשנות, בית משפט עליון בא ופותח להם סייגים והופך אותם במקרים כגון, תן לי דוגמה לצורך הדיון. ועושה מבחני פסיקה שמוציאים אותם מתוך הכל. אז תן לי רגע דוגמה לחוק הזה. יש על זה בכל סוגי המשפט. אבל אני רוצה לתת לך עוד דוגמה לכוחניות יתר שמוגזמת, פסולה, זה פשוט נובעת משיכרון. בג"ץ החליט ששופטים בדימוס יקבלו לשכה משפטית אצלהם בקומה למעלה, וגם ככה אולי יתוו את המדיניות. יש חוק יסוד במדינת ישראל, השפיטה, שאוסר לקבוע את השכר של שופטים, אלא אם כן זה נקבע בחוק. איך אתם נותנים להם לשכה? זה על חשבוננו האזרחים. אני מתנצל שאני קוטע אתכם, כי פשוט זמננו מאוד קצוב, לכל אייטם יש את הזמן שלו, אבל יש עדיין באפשרות כל אחד מכם לתת מילות סיכום, מסר כלשהו שאתם רוצים להעביר לצופים בבית. נתחיל איתך, 30 שניות שאתה רוצה כרגע להעביר אותם לצופים. אז שלום לכם בבית, אני רוצה לשלוח אתכם מסר מאוד פשוט, אחרי שאני וידידי כאן ככה קצת התווכחנו. אני חושב שעל חברי הכנסת לא להתגבר, אלא להתבגר. הם צריכים להבין שביקורת שיפוטית על חקיקה זה דבר שהוא חיוני לדמוקרטיה. אנחנו לא רוצים להצטרף למשפחת המדינות, בוודאי הדמוקרטיות, שאין בהם ביקורת שיפוטית על חקיקה. זו הדרך היחידה לרסן את השלטון מפגיעה בזכויות אדם בסיסיות ביותר. וחבל שחברי הכנסת עוד פעם לא מממשים את הריבונות החוקתית שלהם. תודה רבה לך, גונן. הזמן קצוב, הצופים בבית רואים את הבאזר, לכן אנחנו חייבים לעצור. אני רק אציין משהו קטן, חיים רמון בשיחת טלפון שהייתה לי איתו שבוע שעבר, אמר לי שאם הוא היה יודע שהחוק, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, היה מוביל לביטול כל כך הרבה חוקים, הם לא היו מחוקקים אותו, רק חשוב לציין את זה. ניתן לך עכשיו את 30 שניות סיכום, מילות סיכום שלך, בבקשה. מערכת המשפט היא מערכת מאזנת את שאר הרשויות, אבל צריך גם לאזן אותה משקרון כוח. אבל הבעיה הגדולה זה האידיאולוגיה והמניעים שיש מאחורי הפסיקות. אנחנו באנו למדינת ישראל ולא לאוגנדה, לא לשום מקום אחר, להקים בית יהודי עם ערכים יהודיים, ליישב פה את הארץ הזאת, לטפח את התורה, את ההיסטוריה שלנו, את התרבות שלנו. ברגע שגילדה סגורה ממנה רק את החברים שלה, בעלת קווים ליברליים מאוד מאוד צרים, זה לא מקובל. יונתן, אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו. אני חושב שזה דיון שהוא מאוד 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 חשוב, כי בסופו של דבר, אנשים שמצביעים בקלפי צריכים לדעת אם הקול שלהם חשוב או שמישהו אחר מנהל להם את המדינה. לכם הצופים בבית, אני רוצה להודות שהייתם איתנו שוב בעוד תוכנית של העימות, ואנחנו ניפגש בעזרת השם בפעם הבאה. להתראות.